הלו. הלו. כן, שלום וצהריים טובים לך. שלום. אני גרה תושבת של טירה, גרה בצפת הכרמל. אתמול בסביבות 10 נשרף בית שהיה גרה של משפחה. בתוך הבית היה אבא ושתי ילדים. בזמן שהוא נכנס למקלחת, הבית היה כסף חשמל, טלוויזיה, ונשרף כל הבית. בקושי שכן הציל את שתי ילדים ואת אבא ערום למקלחת. מה שאנחנו מבקשים עזרה מכל העולם, מכל מדינת ישראל, מישהו יכול לעזור לנו. על הרקע נפלא הזה אני רוצה לקבל מאזין שרוצה לקחת על עצמו גם את המצווה הנעלה הזאת. הלו? אני רואה את מישהו שיש לו מפעל באלומיניום שם בטירה. אני מוכן תוך עוד בערך משהו כמו שעה לעבור לשם ולהיכן בדיוק, ואז אני מוכן לראות שם תריסים, אפשר היום לשים לתריס, לשים חלון, לסגור משהו שיהיה סגור. יוסי, אני מודה לך. וואלה, אחלה, מה שאתה עושה מצווה, גם אני רוצה להיות חלק מזה. אתה העלית אותה לשיחה אצלך על הקו? כן, משהו מאופקים. נכון. כן, הם נמצאו האחים? עכשיו, יש לי הפתעה בשבילך. יש לך את הטלפון שלהם שאני אדבר איתם עכשיו? שלום לכם. הלו. שלום לכם. שלום. נמצא אבדה. כן, זה אני. שרון. כן. מה שלומך, שרון? סבבה, אני שומע את הרדיו שלכם כל הזמן. אתה שומע את הרדיו כל הזמן? כן. אז למה הלכת לנו לאיבוד לכמה שנים? אם זה היה תלוי בי, זה היה משהו אחר, אחי. איך הרגשת שהגעת לשם? אל תשאל. לקחו אותי בגיל קטן, אותי ואת אח שלי. ולקחו אותי לקחו לפנימיה. הוא מופסד, אני לא זוכר מה זה היה בדיוק. כן. ואחר כך לקחו אותי בגיל 6. ואת אחי לקחו אותו בגיל, הוא יותר גדול לנו בשנתיים וחצי בערך. וזהו, משם התנתקנו. אז אותי לקחו לאימות. וההורים האלה שימצאו אותי, לא סיפרו לי כלום, פשוט כלום. ואתה יודע, דרך הרדיו. פשוט זה מצמצם, אבל זה דרך הרדיו. אני גם בקריית אתא, תשמע, ואני שמע אתכם. אז אתה מיד קישרת שאתה בעצם האבדה. לא, לקח לי 5 שעות להעביר שזה אני זכרתי כמה דברים מילדות, והזכרתי את זה לאחותי. לקח, אולי אחרי 5 שעות היא הייתה בטוחה שזה אני. דבר היה בכי, אתה יודע איזה התרגשות זאת. אחרי 17 שנה, זה ברגן. תדע לך שזה דרככם, דרך הרדיו שלכם, רק שתבין. שלום, כאן יואב שיינר, ובכל יום בין השעות 12 ל-3 בצהריים תוכלו לפתור כל בעיה. כאן בשידור חי. אנחנו נעלה לאוויר כל בעיה, נעקוף את הדלתות שסגרו בפניכם, ונראה להם מי באמת מנהל את המדינה. רק כאן, ברדיו לב העיר.